אין לי ממש מושג כמה יפה אני נשמע עכשיו, כנראה מאוד. זה היום האחרון שלי במעונות, לפני שאני חוזר הביתה. סיימנו את הסמסטר היום, זאת אומרת, אני הולך לסיים בעוד כמה שעות, יש את השיעור האחרון, ואז אני חוזר הביתה לשלוש שבועות, שבהם אני מתכונן למבחן. המבחן זה הרבה יותר קשה ממה שלמדנו, הרמה שם הרבה יותר גבוהה, אני בטוח שהרבה מכם יצא לכם להגיע למבחנים בחיים שלכם, ואתם מסתכלים על המבחן ואתם אומרים לעצמכם, אוקיי, כנראה שנקבל 15, כולל השם שלי. בהתחלה כשבאתי ללמוד חשבונות, אמרתי לעצמי, אני די טוב במספרים, אז כנראה שזה מתאים לי, וזה יהיה משהו שאני אהיה טוב בו, כי אני סבבה עם מספרים ואני יכול להבין קונספטים מופשטים וכל מיני דברים כאלה, שזה דברים שהם די חשובים בחשבונאות. בסופו של דבר, אתם יודעים, זה מקצוע שהוא כמו ללמוד שפה חדשה פחות או יותר, כי הכל שם זה לוקחים מילה והופכים אותה לכסף, למספרים. זה בעצם לקחת איך שחברה בנויה, חברה או עסק או בטבע, בנוי, להפוך כל מה שנמצא בו למספרים, לכסף פחות או יותר. אז לדוגמה, השולחן שנמצא בחברה או בעסק הוא מספר בספרים. הכסף בקופה הוא מספר בספרים. הבניין עצמו, הסחירות על הבניין, הכסף שיוצא מהחברה הוא כסף שבספרים. זה הרבה יותר מסובך מהיום הרווחנו 50 שקל והוצאנו 40 שקל, אז הרווחנו 10 שקל. זה לא עובד ככה. זה הרבה יותר מסובך. למשל, אני רוצה להקריא לכם פה כרגע איזשהו קטע שככה מסביר בצורה מאוד מעניינת איך טקסטים באוניברסיטה כתובים. כי אתם רגילים לקרוא טקסט בבית ספר ורשום לכם בשנת 1543 היה איזשהו מצביא גדול שהוא כבש את העיר הזאת והזאת ואז התחילה מלחמת העולם השנייה או טבע, והכל רשום בצורה די סיפורית כזאת ומאוד כזו אינטראקטיבית, אפשר להגיד, כי המערכת לימודים היסודית והחטיבה וכל זה, כל הרמה הזאת של הלימודים של 12 שנות לימוד, היא רמה כזאת שבנויה לחבר'ה צעירים שככה לעניין אותם ולגרום לסיפורים להישמע עוד יחסית מעניינים, למרות שגם הרבה מאוד מהם לא מעניינים באמת. אבל בואו אני אנסה להקריא לכם ככה חלק קצר מאיזשהו קונספט. לפני שאני אקריא אותו, חשוב שאני אסביר לכם קודם את הקונספט, כי אם אני אקריא לכם זה ישמע לכם פשוט חרבוש אחד גדול. אז ככה, למשל חברה מוכרת 100,000 שקל של מחירות, אוקיי? יש לה מחירות של 100,000 שקל. עכשיו, מתוך ה-100,000 שקל האלה, 50,000 שקל נמכרו באשראי. כשאתה מוכר משהו באשראי, זה אומר שאתה לוקח את ה... למשל, החנות שלך מוכרת, לא יודע, דילדויים נגיד, אז אתה לוקח 50,000 שקל של דילדויים ומוכר אותם, ואתה נותן אותם למי שקנה, אבל הוא לא נתן לך עדיין את הכסף. זאת אומרת, הוא אומר, אני חייב לך 50,000 שקל תמורת הסחורה שנתת לי. במקרה הזה, דילדוי. עכשיו, אני בתור החברה צריך להבין שרוב הסיכויים מתוך כל האנשים שחייבים לי כסף, חלק מהאנשים לא יחזירו לי את הכסף הזה, אוקיי? כי הם יפשטו רגל, כי יגמר להם המזומן, כל מיני בעיות אחרות. יכול להיות שהכסף הזה לא יחזור אליי, ולכן אני צריך להתחשב בזה. אז כל שנה אני אומר לעצמי, אוקיי, 5% מכל מי שחייב לי כסף לא יחזיר לי את הכסף, וזה כסף שלמעשה הוא כסף שרוף, ואני אפילו לא מצפה לקבל אותו. אוקיי? אז זה מדבר על המקרה הזה, ועכשיו אני אקריא לכם בדיוק איך זה כתוב בספר. הפרשה ספציפית. בשיטה זו ההוצאה כל שנה איננה אחוז מהמחירות, והפרשה לחובות מסופקים איננו אחוז כללי מסך הלקוחות, אלא החברה בוחנת בכל שנה כל לקוח ספציפי, ובודקת האם הלקוח הספציפי הזה ישלם את חובו הספציפי, ואם היא סבורה שהלקוח הספציפי לא יפרע את חובו הספציפי, היא תבצע הפרשה ספציפית בגין אותו חוב ספציפי של הלקוח הספציפי. אוקיי. הבנתם שהמילה ספציפי די שולטת בפסקה הזאת, ובגדול מה שאני הסברתי לכם במילים יחסית פשוטות, אז הספר מחליט להסביר את זה במילים לא פשוטות. למה? אין לי מושג. כי בסופו של דבר מה שהוא אומר, זה שהחברה אומרת, אוקיי, שימון שקנה ממני 50,000 שקל של דילדויים, לא יחזיר לי את ה-50,000 שקל האלה, רוב הסיכויים, ולכן אני כל שנה צריך לקחת את שימון ולהגיד, אוקיי, 50,000 שקל האלה, רוב הסיכויים לא יחזרו, ולכן במקרה של שימון באופן ספציפי, כי הוא לקוח ספציפי אחד, אני אתייחס אל החוב שהוא חייב לי בתור משהו שרוב הסיכויים לא יתקבל. אם הוא יתקבל זה יהיה אחלה, אבל אני יחשוב על זה כאילו לא. כי אני צריך קודם, כי כל הזמן אנחנו בחשבונאות מנסים להראות לאנשים אחרים איך אנחנו רואים את החברה שלנו בין היתר. אנחנו לא באמת מצפים לקבל את ה-50,000 שקל האלה של שימון,
בעבור הדילדויים שנתנו, כי בסופו של דבר אנחנו יודעים שהוא הולך לפשוט את הרגל, או שמענו חדשות, או שהוא הודיע לנו, וכל מיני דברים כאלה. אז כן, זה היה ככה פתיחה קצרה ונחמדה לגבי איך נראים לימודים אקדמיים. תנסו לחזור לפסקה הזאת, ואולי תנסו לפענח מה זה כל דבר במשפטים. זה באמת לא פשוט. זה לא עד כדי כך ברור, ולא לפעמים משתמשים בשפה שהיא כזה בכוונה מסובכת הרבה יותר מדי, בשביל שאנשים רגילים לא יוכלו להבין, וזה עצוב, לדעתי. זה עצוב שמנסים להפוך את הידע הזה לידע שהוא לא נגיש, שבסופו של דבר הוא די נגיש. זאת אומרת, לא איזשהו מדע טילים, אוקיי? אז כן. היום רציתי גם להוסיף עוד חלק נוסף לסרטון הזה, כמובן שלא באתם לשמוע אותי פה מדבר על לימודים חשבונאות, כי זה פשוט לא מעניין. אז הוספתי חלק נוסף לסרטון הזה שבו אני אדבר על מקרה די מגניב שקרה, אני חושב שזה באחת, אין לי מושג אפילו באיזה מדינה זה קרה, אבל יש שם מין שמורה כזאת שבתוכה יש בעלי חיים שונים. אני יודע שבעלי חיים זה היה מוטיב חוזר בסרטונים האחרונים שלי, אבל אני מרגיש כאילו זה די מעניין, אותי לפחות זה מעניין, כל העולם של החיות ואיך הן מתנהגות ואיך הן תופסו, מה התפיסה שלהם לגבי העולם. אז היה את הבן אדם הזה שהוא עובד בעצם בגן חיות, והוא עובד עם החיות והוא מאכיל אותם, הוא בעצם המטפל שלהם והוא אחראי בעצם להכל, אוקיי? הוא מאכיל אותם, הוא דואג למחסה שלהם, הוא משחק איתם גם כי הם כולם מכירים אותו, הוא מאכיל אותם, בלה בלה בלה. עכשיו, משום מה אין לי מושג איך זה עובד, אבל יש שם גם עריות, גם נמרים, גם כל מיני חיות אחרות שהן מסוכנות, כל מיני צ'יטות וכאלה. אז אותה צ'יטה שאנחנו נראה פה בסרטון, החליטה, היא ראתה את הגב של המדריך הזה. עכשיו, יש להם איזשהו, לחיות האלה יש מין אינסטינקט כזה. ברגע שמפנים להם את הגב, אוטומטית הם מרגישים כאילו אתה טרף ו... צריך לאכול אותך, אוקיי? זה כאילו לא משנה אם החיה רעבה או לא רעבה, זה מין אינסטינקט כזה שהוא לא בשליטתה, כי זה בעל חיים, אוקיי? הוא רואה משהו, הוא ישר מגיב. לכן רואים פה את הצ'יטה מתחילה ממש לרוץ לכיוון הבן אדם, ואחד הטיגריסים רואה את זה, הוא מבין שהיא הולכת לתקוף את הבן אדם, והוא בעצם נכנס בצ'יטה הזאת, מעיף אותה הצידה, והבן אדם מספיק להסתובב, ואז ברגע שהוא מסתובב, פתאום הצ'יטה נהיית מאוד חטלטול נחמד כזה שמתגלגל על הרצפה וכאילו היא באה לשחק איתו ולא לתקוף אותו, שזה מאוד מעניין איך מהר מאוד היא שינתה את הכוונה שלה ברגע שהוא הסתובב. זה, כן, סרטון די מעניין. אני יודע שהרבה מכם מצפים שאני אדבר עכשיו שעות על משהו כזה, אבל האמת שאין לי יותר מדי מה להגיד היום. זהו, זה היה סרטון די מגניב, רציתי לשתף אתכם. ותיקחו מזה מה שתיקחו. אשמח לשמוע את דעתכם על שני החלקים של הסרטון הזה, במיוחד החלק הראשון, מה אתם חושבים על השפה באוניברסיטה, האם אהבתם, האם הבנתם משהו? אם הבנתם משהו, כל הכבוד לכם, כי אני פעם ראשונה שקראתי את זה, חשבתי לעצמי, טוב, כנראה שלימודים זה לא בשבילי. לקח לי כמה ימים טובים בשביל להבין את הפסקה הזאת, אפילו באופן ספציפי, אני לא מדבר איתכם בכלל על כל הנושא שלמדנו במשך חודש וחצי, שזה הרבה נושאים. אז כן, דברו איתי, תגידו לי מה אתם חושבים, שיהיה לכם המשך שבוע טוב, סמנו אם אהבתם, זה מאוד חשוב, תרשמו לערוץ שלי אם עדיין לא נרשמתם, ככה אתם תוכלו לראות כל סרטון שלי ברגע שהוא יצא. תודה רבה לכם, שיהיה לכם המשך שבוע טוב, יאללה ביי.